אנחנו נמצאים על רכס הערי פירין. זו בקתת ויחירן, ומפה מתחיל מסלול, זה הכיוון לאגם, אגם אורטבו. טפסים, עולים למעלה במסלול של כ-6 שעות, בין 5 ל-6 שעות, לא, פחות, 4 שעות. מסלול היום אמור להיות כ-4 שעות. אז זה תחילת המסלול לאגם אורטבו. זה יום מאוד מאוד מעונן, ושום טפטופים, לא, בינתיים יש טפטופים. אז מי שרוצה להגיע לכאן, בקתת ויחירן, בקתת הערים ויחירן, ממול הבקתה, תחילת המסלול.